בניסים שהיו לנו בחנוכה, נזכרנו, עסקנו בשניים. היום עסקנו בשניים. עסקנו בניצחונות, עסקנו גם בזה שהקדוש ברוך הוא עזר לנו בלי ניצחונות, ולפעמים יותר טוב גם בלי ניצחון, כי כשיש ניצחון, אנחנו יכולים חלילה לבוא לידי גאווה, ולטעות ולחשוב שכוחנו ורצוננו, ככה היה בששת הימים. בהתחלה כולנו דיברנו על הניסים, אחר כך, חכמה לניצן, אנשים התחילו לדבר שטויות, ישראל תם וצר. אבל אז לכן לפעמים יותר טוב נס כזה, כשלא מגישים את הנס, את הכוח שלנו. הקדוש ברוך עושה דבר זדי, כמו שסיפרנו כאן בדברים האלה, שהיו דברים זדיים שסילקו את האויב מאיתנו. עכשיו אני רוצה לדבר דווקא על מצוקת האויב שמסייעת לישראל. כשיש מלחמה פנימית בין הגויים, יש לנו שני דוגמאות של הקדוש ברוך הוא עושה לנו בימים אלה. גם היום התפרסם, אתמול התפרסם, שנהרג אחד מפקדי החיזבאללה. מישהו הרג אותו. מה? לא יודע. על כל פנים, יש סיכוי גדול שהאויבים שלו בי בפנים הרגו אותו. הם טוענים שישראל עשתה את זה, כי תמיד הם מאשימים אותנו. הרבה פעמים באמת ישראל הצליחה לעשות את זה. ושבורנו אותנו, ואז יש, חלילה יש גאווה. אז ראשית כל, אנחנו מרוויחים שהיום, אפילו נגיד שעשינו את זה, כיוון שצריך להכחיש, אז זה מוריד את הגאווה. כי פעם אני זוכר כל ניצחון כזה, היה מביא גאווה אצל האנשים ברחוב. והיו מפרסמים את זה, התקשורת הייתה עושה מזה ליפור גאווה גדולה. היום שאי אפשר לפרסם את זה, אז פה יש שתי דברים. יכול להיות שבאמת עשו את זה האויבים שלו, וזה ברור. עוד מפקד נהרג על ידי בינם לבין עצמם. היה אחד שנהרג. נהרגו שם בינם לבין עצמם. אנחנו רואים מלחמה בסוריה, ממש מזכיר לנו את הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בחנוכה. גם שם היה מלחמת אזרחים היה בסוריה. זה עזר לנו. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא גם פה עשה. יש את כל יום, אנחנו מרוויחים שמפרקים את הנשק הכימי של סוריה. זה רבע גדול, שבסוריה נשק כימי. גם כשפיצצנו את הכור האטומי של סוריה, היה צריך להכחיש את זה. אז זה לא נתן כאלה, זה המיט את הכבוד. כשפיצצנו את הכור האטומי בעיראק, היה גאווה והתפארות. ועשו מזה בלגן של כבוד. ניצצנו אחר כך את הכור בסוריה גם כן. שם הכחשנו את זה וגם הסורים הכחישו את זה, וזה המיט את הגאווה, ברוך השם. אז זאת אומרת, אני רוצה לדבר על הנס הכי גדול, זה כשמלחמים בינם למצום, אז אנחנו בכלל לא מרגישים שאנחנו עושים כלום. הקדוש ברוך הוא עושה את זה. אז אנחנו לא מרגישים, אז אפשר בכלל לייחס את זה לעצמנו. אז אפילו פה, במקרים האלה, אולי אפילו אנחנו עשינו איזה, נגיד שהרגו את המפקד הזה. אם נגיד שזה עשה איזה המוסד, כמו שתמיד תולים כל דבר כאילו אנחנו עשינו. אבל כמו שלא מרגישים את זה, אז אני רוצה להקריא לכם מה קורה שיש סכסוכים פנימיים בתוך סוריה, שזה חלק מהנס. זה הנס השלישי, שאני רוצה לספר אותו בחנוכה. כתוב בחשבונאים כך. היו סכסוכים בממלכה הסורית. היה שם, כמו שהיום, יש אסד והמורדים. אז היה דימיטריוס, הוא שלט בסוריה, ובא אלכסנדרוס בן אנטיוכוס ולקד את עכו ומלך שם. בא כוח, מפקד אחר, בן של המלך. דימיטריוס היה מישהו שלקח את השלטון. כמו היום המורדים, כן? לקחו את השלטון, אחר כך בא. וישמע דימיטריוס ויזק חייל גדול מאוד לצאת למלחמה לקראתו. עכשיו הוא צריך עזרה, דימיטריוס. זה גם קורה היום אולי. כולם פוחדים מאיראן. אז יש לנו היום סיכוי שהמפרץ הפרסי, ארצות הערב במפרץ הפרסי, יעשו שלום איתנו, כי הם פוחדים מאיראן. הם צריכים את העזרה שלנו. איך היה שם? מה היה? וישמע דימיטריוס ויזק חיל גדול מאוד לצאת למלחמה לקראתו. וישלח דימיטריוס ספרי שלום אל יונתן.
ויחליפהו בחלקות לתות לבוא אליו. החליף לו ואמר לו, מכתוב לו לאמור, אם אין נותן לך יד לעשות חיל, אני מרשה לך לעשות צבא ולחלץ, ונחתה ברית יחדיו, וציוויתי להשיב לך את בני התערובות אשר בידי. וילך יונתן ירושלימה, ויקרא את הספר באוזני העם, באוזני האנשים אשר על המצודה. שם היה מצודה על יד בית המקדש, ששם היה עדיין המתייוונים. ויהי כשומם כי נתן למלך יד לעשות חיל, וימס לבבם ויראו מפניו, וישלחו את בני התערובות לחופשי. ויונתן השיבם לאבותם. וישב יונתן לשבת בירושלים לבנות את העיר ולהקים את הריסותיה, ויצב את עושי המלאכה להקיף את הר ציון חומות אבני גזית לחזקהו ויזכהו. ויברכו כל בני הנכר מן הערים אשר בנה בקחידס ויעזוב איש את מקום אלה בארצו. אז רואים ככה, כשהוא היה צריך את העזרה של יונתן, כשהיה מלחמה בתוך סוריה עצמה, אז גם אנחנו היום עוזרים למורדים קצת. זה מאוד מסמל לנו את מה שהיה בתקופת חשמונאים, מה שקורה היום. הניסים שהקדוש ברוך עושה לנו היום, שסוריה נלחמת בינם לבין עצמה כל הזמן, זה כבר שנתיים וחצי, ממש מזכיר את הניסים של חנוכה. ראי כשמע אלכסנדרוס את כל הדברים האלה, אשר כתב דימיטריוס ליונתן את המלחמות וכל הגדולות השעו ואחיו וכל הדלה שבסתם, ויאמר, נמצא כמו איש בארץ, לך ונחתה ברית איתו, אז הצד השני עכשיו רוצה לתפוס את החשמונאים, וזאת הברית. נבקשה את אהבתו, ויכתוב את הדברים האלה. לכן אני נותן אותך כהן גדול עמך, ואוהב המלך תיקרא לך. ויהי כי הגיעו הדברים האלה לזה דמיטריוס ויצר לו מאוד. ואומר, מה זה עשיתי? כי הקדימני אלכסנדרוס להסב את לב העברים אליו להתחזק במו. כל אחד רוצה למשוך את היהודים אל הצד שלו. זה נתן לנו בסוף את העצמאות. זה גם קרה די נכון עם ה... רוסים בתשח"ח, ב-47. הרוסים רוצות למשוך אותנו אליהם נגד אנגליה. אז הם באום לחצו שיתנו לנו עצמאות. זאת אומרת, ההיסטוריה חוזרת ממש על עצמה. שכשהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו, שיהיה לנו טוב, אז הוא עושה שהגויים מסוכסכים בינם לבין עצמם והם צריכים את העזרה שלנו. כשאמריקה הייתה מסוסכת עם רוסיה, אני אראה לכם, קרה כמה פעמים דברים כאלה. צרפת הייתה מסוסכת עם באלג'יר, עם הערבים. לפני כמעט 60 שנה זה נגמר בערך, דגול עזב את אלג'יר בסוף. אבל עד שצרפת עזבה את אלג'יר, היה לה מלחמה עם הערבים. בגלל שהיה לה מלחמה עם הערבים, אז היא עזרה לנו, נתנה לנו נשק. נגד הערבים. ככה כל ההיסטוריה חוזרת. כשהקדוש ברוך רוצה לעזור לנו, אז הוא עושה בצורה כזאת שאנחנו, זה יקרה פוליטית, משתלם לגויים להיות איתנו, אבל זה הכל יד השם. מה פתאום הצרפתים בדיוק באותו זמן היו מסוסכים באלג'ירים הערבים? כי אנחנו היינו צריכים את העזרה שלהם. באותו זמן רק צרפת עזרה לנו. למה הייתה מסוסכת עם הערבים? בדיוק מה שהיה כאן. אתה אכתוב להם גם אני, ויחרבות אכבדם בעיקר מתן למען יפנו אליי לאושן, וישלח להם ספרים לאמור. עכשיו דימטריוס, קודם אמרנו אלכסנדרוס, אסיר כל עול מעל שמכם, בגדל תחסדי עמכם, ואסירות מכם, וכל היהודים, כל מכס ותרומה, לא צריכו לשלם כבר מכס לשלטונות הסורים. העיר ירושלים עם כל גבולה תהיה קודש וחופשייה מכל תרומה מסר המלך. גם את המצודה אשר בירושלים אתן ביד הכהן הגדול לאחז בה, לתן מצב בתוכה לשמרה כבת נפשו. כל החגים, השבתות, ראשי החודשים, מועדי השנה, ימי חופש והרווחה לכל היהודים דרים בארצי. ושלושת ענפות בארץ שומרון והגליל, הנזפות על ארץ יהודה, לכהן הגדול תהיינה למנה, ולא יעבדו למנדט כי יהיו אדוני הארץ לבדו. ראי כשמע יונתן ועם את הדברים האלה, לא האמינו בהם ולא פנו עליהם כי זכו את כל הרע אשר עשה לישראל ואת הלחץ אשר לחץ אותם. אז הלכו עם אלכסנדר, ויתרו דברי אלכסנדרוס בעיניהם, מיד אשר קידם אותם באהבה ושלום, ויהיו בו עזרף כל הימים. אז מה באמת קרה? אלכסנדר היכה את דימטריוס, הוא ניצח. היהודים הלכו עם אלכסנדר, והוא ניצח את דימטריוס. זה מה שקורה היום, אנחנו עדיין לא יודעים מי ינצח, המורדים או אסד. אבל זאת אומרת, אסד הוא נגדנו, המורדים חלק מטעם איתנו, אנחנו עוזרים להם. בדיוק כמו שקורה כאן. אלכסנדר יקרא את דמטריוס והרגו. לאחר מכן נפגש יונתן ואלכסנדר,
הסנדרוס ועלה כבדו, ויכבדו המלך נגד כל העם, ויפקוד אותו במספר אוהביו, וישם אותו לראש הנגיד. אחר כך, מה קורה עד הפעם? זה היה בסוריה. עכשיו יש מצרים בדרך. תלמי, מלך מצרים, הרג את אלכסנדרוס ומינאי דמיטריוס בן דמיטריוס. יונתן הציע לרכוש גם את ליבו שלו, והוא גם כן המשיך לחזק את מעמדו של יונתן. למה? יונתן סייע בידי דמיטריוס, הייתה מרידה נגד דמיטריוס. כל הזמן בלגן אצל הגויים, וכל בלגן כזה עוזר לנו. אבל זה גוי. כשדמיטריוס התחזק במלכותו, אז הוא גמר ליונתן רעה תחת טובה, וימול במעל, אחר כך הוא בגד בו. כולם, טריפון, מה קרה? אז בא טריפון חדש, עוד מורד חדש. אחד משרי הצבא ישיב את אנטיוכוס, ענה בנו של אלכסנדרוס, במקום גלותו, קיבץ את אנשי הצבא למלחמה נגד דמיטריוס. אז אנטיוכוס הזה, עוד פעם, הוא בגד, הראשון בגד, אז עכשיו פנה אל יונתן, מינה אותו כהן גדול, נתן לו את ארבע נפות תחתו, את שמעון אחי מינה לפקיד על כל הארץ, מחבל צור עד קצרת מצרים. אז טריפון הרג את אנטיוכוס, אז הוא ביקש ממנו, גם זה מצב סייע לשמעון החשמונאי, שביקש מדמיטריוס שהובס לעמוד נגד טריפון, לשחרר את ארץ יהודה לגמרי. אז היא זכתה לעצמאות. זה הנס השלישי. וזה הנס השלישי חשוב שנשים לב אליו, בגלל שממש בימינו אנו זוכים לראות דבר כזה. אם זה נכון שהארגון מוסלמי הודיע שהוא הרג את המפקד של החיזבאללה, אם זה נכון, אז זה מצוין, זה בדיוק מה שקרה כאן, שהם הורגים אחד את השני. הקדוש ברוך הוא פותר אותנו מלעשות את העבודה המלוכלכת הזאת. הם עושים. סכסכתי מצרים, כתוב בישעיהו, וסכסכתי מצרים במצרים. זה אחד מה... שהקדוש ברוך הוא עושה של מלחמה פנימית בתוכיו. היה גם קרה את זה במצרים? מה? היה גם קרה את זה במצרים? במצרים גם קרה, את מורסים. הם הורידו את מורסים מהשלטון. מהתקופה האחרונה? בתקופה האחרונה, גם מצרים. הרבה בזמן של מצרים. גם היום בעיקרה, זאת אומרת, לפני כמה חודשים הורידו את מורסים. אני חשבתי בזמן פרעה, איציק מצרים. היה גם כן, מכה מצרים בבחוריהם, הבחורות של מצרים נלחמו נגד פרעה, כיוון שהם ידעו שיהיה מכת בכורות, אז הם ביקשו שישחרר אותם. הוא לא רצה. אז הם יצאו למרד נגד השלטון, והוא היה מכה מצרים בבחוריהם, שהבחורות נלחמו במצרים. זה גם היה שם, אבל שם זה לא כל כך בלט. היה רק מכה, עוד מכה, אבל זה לא היה משמעותי. פה זה משמעותי, כיוון שברגע שהוריד את מורסי, החמאס בבעיה. זה פגע בחמאס בעזה, כי מורסי היה השותף שלהם, בעזור. אז עכשיו המצרים מסוכסכת עם חמאס קצת. זה פחות שותפים היום? שזה, שיש לנו שקט בדרום. לכן חזרתי על הסיפור הזה של מה שקרה בזמן החשמונאים, שממש ממש מראה לנו היום את הדברים הללו. בסוריה הרווחנו שפירקו את הנשק הכימי. בסוריה הרווחנו שכמה מהחיזבאללה נהרגו הרבה חיילים של החיזבאללה. ועכשיו מה שקרה האחרון זה היה מכה קשה להם, ככה כתוב בעיתון. אני לא מבין בזה, כי אחד המפקדים הכי חשובים שלהם נהרג אתמול. אתמול או ששום, זאת אומרת, מי שהרג אותו. ירו בו בתוך הבית שלו, אני יודע, בפניון שלו. מישהו נכנס, ומי קיבל על עצמו אחריות? ארגון מוסלמי, לא אנחנו. ארגון מוסלמי אמר שהוא עשה את זה. אותו זה? לא, הם אמרו, לא, אי אפשר לדעת, אתה כל אחד רוצה להגיד, אני, זה כבר... זה לא אם הם רוצים לקדם. יש, זה ככה, אנשים רוצים תמיד... אני זוכר, זה גם... זה לא רק אצל הגויים קורה, כמה אצל יהודים קורה. פעם מי שעשה עצרת תפילה במלחמת יום כיפור, עשו עצרת תפילה, אז איזה ארגון בלתי ידוע אמר, אני עשיתי את העצרת התפילה, בשעה שאני יודע, אני יודע מי עשה את העצרת. וככה זה, הרבה פעמים אנשים רוצים להתפאר בדברים שאחרים עשו. זה לא אכפת, זה לא משנה לי. העובדות הן כאלה, שבסוריה היום יש מלחמת אזרחים,
מלחמה, שבגלל זה פרקו את הנשק הכימי. כמה חסד והקדוש ברוך הוא. זה הרי נורא נשק כימי, זה נשק להשמדה המונית. הקדוש ברוך הוא ריחם עלינו שבתוך הסכסוך הזה, שזה הצליחו להגיע אל הסכם עם שאמריקה לא תתקוף את סוריה, אז הגיעו להסכם שיפרקו את הנשק הכימי. זה רווח עצום. והרווח השני שהם עסוקים בינם לבין עצמם, זה היה לנו גם כן 8 שנים טובות, כשסדאם חוסיין תקף את איראן. 8 שנים היה למלחמה בין איראן לעיראק. עד שהיה שם הפסיקו את המלחמה, אבל 8 שנים היה לנו שקט. הערבים נלחמו באיראן, אז היה לנו מנוחה. הזאת. אז הסיפור הזה צריך להיות לנגד עינינו, להבין שהקדוש ברוך הוא, זה מה שהנביא אומר, הנביא אומר שזה יקרה. זה החסד של הקדוש ברוך הוא, שהוא מסכסך את האויבים שלנו. גם אמרנו אומר שזה יהיה חלק מגוג ומגוג, כדי לנצל מגוג ומגוג, זה יהיה מלחמה פנימית בינם לבין עצמם. המוסלמים והנוצרים ילחמו אחד בשני. אבל האמת כיום לא המוסלמים והנוצרים ילחמו אחד בשני, העלבים עם הסונים, הסונים עם השיעים, עוד... כן, יש גם כן, תקיפו את האמריקאים, גם את, אבל עכשיו, עיקר המלחמה היא לא בין הנוצרים והמוסלמים, אלא בין המוסלמים בינם לבין עצמם. אבל זה בדיוק מה שקרה בנס חנוכה. זאת, אנחנו צריכים לדעת שנס חנוכה לא היה רגל אחד, גמרנו בדי. זה נמרח על 30 שנה. עד שקיבלנו עצמאות זה היה 30 שנה. רק זה הסברתי לכם קצת איך זה הלך. היה ניצחונות חלקיים של יהודה המכבי, הוא נהרג, אחר כך היה ניצחונות חלקיים של יונתן, אחי, גם הוא נהרג. בסוף שמעון האחרון קיבל את העצמאות בגלל השותפויות האלה, בגלל כל הסכסוכים הפנימיים, כל אחד היה צריך אותו. אז ככה זה. כתוב, על מצרים כתוב מפורש, מסע מצרים מן השם רוכב עליו קל, ובא מצרים, ונעו אל מצרים בניו, לבב מצרים ממס בקיבו. סכסכתי מצרים במצרים, ונלחמו איש באחיו, איש ברעהו, עיר בעיר, ממלכה בממלכה. פה זה כתוב על מצרים, אבל זה קורה היום בסוריה בצורה חדה מאוד. מצרים גם יש אימות מדי פעם, בגלל מורסי, שהורידו את מורסי. היה בחירות שם ומורסי עלה לשלטון, ואחר כך היה הפגנה גדולה מאוד של מיליונים מהאנשים, והצבא הוריד את מורסי מהשלטון. עכשיו היו הערבים של מורסי, אלה שתומכים בו, עשו כל מיני מהומות. ויש מדי פעם אתה שומע על... ממש מלחמות בסיני, וזה עוזר לנו שהצבא המצרי נלחם במקומנו עם המחבלים. שוב פעם, החסד הקדוש ברוך הוא. זה מה שאנחנו צריכים לשים לב. חנוכה צריך לשפוך לנו אור, לראות את כל ההיסטוריה. לכן אני מסתכל על שירת מאור צור, מה שאנחנו אשכנזים שרים. אנחנו שרים... לא יודע למה ספרדים לא שרים בזה, כי כנראה אנחנו יותר צריכים להסתכל על ההיסטוריה, כי התפקיד שלנו הוא עדיין. גלות רומי עוד לא גמרו את התפקיד ההיסטורי שלה, אז לכן אנחנו צריכים ללמוד יותר טוב את ההיסטוריה. שאלתי בשיעורים הקודמים, אתם זוכרים, מה עושה פרעה בחנוכה? אצלנו שרים בחנוכה, אכיל פרעה אוכל זרע ירדגן, מה זה שייך לחנוכה? אמן, מזכירים אותו, מה זה שייך לחנוכה? אמרתי לכם שחנוכה בא להגיד לנו איך להסתכל על ההיסטוריה. היסטוריה זה אתמול ומחר. וחנוכה זה גם מזכיר את האתמול, כמו שאומר פנחס מקורס אומר, כשמדליקים נרות חנוכה זה מאיר באור 7 הימים של הבריאה, מה פתאום? כן, זה מזכיר לנו את האדם הראשון שעשה חג 8 הימים על האור. מזכיר לנו את המשיח, הראיתי לכם ששבוע לפני חנוכה קיבלנו את ההחלטה של האו"ם להקים מדינה. ערב חנוכה שחררו את ירושלים מהטורקים, האנגלים. חנוכה, רוסיה התפוררה על הססיסה. אז זאת אומרת, חנוכה בוא נאמר לנו,
לכן אנחנו ששרים את כל השירים האלה באים לומר שחנוכה זה חלק מכל ההיסטוריה, וכשאתה מסתכל על ההיסטוריה אתה נהיה הרבה יותר חכם בהנהגת הקדוש ברוך הוא. זכור ימות עולם, בינו שנדו בדור. אומר רבו חונן והסלמון הקדוש ברוך הוא רוצה שתסתכל על מה שקורה, שתראה את יד השם, כל פסיעה ופסיעה. לכן אומר, מה שקורה בסוריה, גם מה שאתמול קרה, זה גם חלק מנס חנוכה, שהרגו את אחד המפקדים של החיזבאללה, אחד המפקדים הכי חשובים שלהם. לנו זה לא אומר כלום, אנחנו לא מבינים מה זה, כי... אבל לפי העיתון כתוב שזה אחד המפקדים הכי חשובים של החיזבאללה. אתמול נהרג או שלשום, לא יודע מתי. היום ראיתי זה בעיתון. אז מזכיר לנו איך להסתכל על הניסים של חנוכה. וסיפרתי לכם גם על השר השנירר, שזה הכל התחיל בחנוכה, בית יעקב. אז זאת אומרת שחנוכה באמת, מי שמתבונן בחנוכה, אז הוא רואה כאן את מפת ההיסטוריה בכללה. לא רק סיפור של מה שהיה, אלא דרך זה אנחנו מבינים הרבה מאוד דברים של הקדוש ברוך הוא. כי ההיסטוריה של החינוך היהודי זה מהפכה אמיתית. מה שהיה, שבית ספר לילדים שלנו, של הפסיק ללכת לבית ספר של הגויים, זה שינה את כל המציאות, ולא רק זה משנה, אלא יש מהפכה שבטבע, בטבע איך הקדוש ברוך הוא סידר, שהאישה עובדת בבית, עקרת בית, והאיש יוצא לעבודה, מביא את הפרנסה. תראו איזה מהפכה זה נהיה, שהבעל יושב בישיבה, והאישה יוצאת לעבוד להביא את הפרנסה הביתה כדי שיבוא התורה. איזה מהפכה, כל כך לא נכון. פעם היה בהיסטוריה דבר כזה. הבן של רבי עקיבא, כשהוא התחתן, עשה תנאי עם אשתו שהוא יישב ולימד והיא תפרנס אותי. זה היה פעם אחת בהיסטוריה וחזון מציינים את זה. ופה זה כל כך יומיומי שזה כאילו ככה נולדנו. זה לא נכון, זה דבר חדש לגמרי, זה מהפכה, ממש מהפכה. הפוך לגמרי מה שהיה בעולם. פעם אם הבעל לא היה מביא פרנסה הביתה, אז לא יכול להתחתן. אישה לא הייתה רוצה להתחתן איתו. היום האישה לא מרשה לבעל לצאת לעבודה. הפוך. היא לא מרשה לו, מגרשת אותו, לך ללמוד. אני לא רוצה שתעבוד, לך ללמוד. יש סיבות טבעיות גם כן, הקדוש ברוך הוא סיבות, זה לא חשוב, אני לא רוצה לדבר על הסיבות הטבעיות, אבל אני מסתכל על הסיבות האל-טבעיות, מה שהקדוש ברוך הוא כאן עשה. יש סיבות טבעיות, היום יש בבית מיקסר, אפשר, לא צריך כבר, ויש מכונת כביסה. הקדוש ברוך הוא סידר גם סיבות טבעיות מסביב, שאפשר יהיה לצאת לעבודה. פעם היה עבודת בית כל כך הרבה, אני זוכר כשעוד לא היה לנו מכונת כביסה, כשאני התחתנתי, לא היה לנו פריג'דר, לא היה מכונת כביסה, לא היה כלום. אז העולם האחר היה, חיים קשים. האישה הייתה צריכה לעבוד הרבה יותר בבית. היום אתה, אין לך בעיה, אתה אפילו לא צריך לקלף את הפרי אדמה, אתה יכול לקנות את הפרי אדמה מקולפים, רק לזרוק את זה בתוך הסיר, אפילו לא צריך לזרוק בסיר, שם בסיר ופותח את המיקרוגל, תוך שתי כמה דקות יש לך כבר אוכל. לא, זה הקדוש ברוך הוא עשה שאפשר יהיה. זאת אומרת, זה לא סתם נס, הנס הזה הוא מוטב בטבע, שהחיים קלים, יש לך אפילו, אתה יכול לשטוף את הרצפה עם מכונה, יש לך מכונה שבבה כבר. ללחוץ כלים, אם אתה, יש לך קצת כסף, אתה כבר לא צריך ללחוץ כלים, שים את זה במכונה, והיא רוחצת לבד. כל זה נועד, כמו שהרמב״ם מסביר, הרמב״ם מסביר למה ימות המשיח יהיה חיים קלים. הרמב״ם ש... כל העניין זה אשר יהיה חיים קלים, למה? זה שיהיה יותר זמן ללמוד תורה. אז רואים היום בעליל, הקדוש ברוך הוא סידר לנו חיים קלים מאוד, יחסית למה שהיה בילדותי, אפילו בילדותי אני מדבר, אני נולדתי בדור הזה, אמנם כבר הרבה שנים, אבל עוד בדור הזה נולדתי, אני יכול להגיד לכם, עוד לא היה לנו, לא רק שפריג'דר לא היה כשהייתי ילד, גם מקרר לא היה, גם קרח עוד לא היה. קרח היה צריך להשיג, זה לא היה פשוט להשיג קרח. היינו קונים קרח וסביב... מה שקרה מהיום שנולדתי עד היום, זה ממש, אני שמח שהייתי בתקופה הזאת, כי אני ראיתי את השינוי, אתם נולדתם לתוך המציאות חדשה. אני זכיתי עוד לראות את השרידים של העולם הישן.
זה עולם אחר לגמרי, אבל זאת אומרת, חנוכה הזה מסמל לנו את האור הגדול, גם בזה מה שאני אומר, שהמהפכה, שהיום אנחנו יכולים לשבת ללמוד בגלל שאנשים עובדות, זה התחיל גם בחנוכה. חנוכה לפני 100 שנה.